השעה 8:10 בבוקר, והרגע יצאתי מחתירה. כמו שאתם רואים, הים פלטה, נעים ויפה, אבל קר. ואנחנו דיברנו אתמול על מה מוציא אותנו מהבית בקור, לבילוי, לכיף, להיפגש עם החבר גבורט סטרמינר. אבל היום אני רוצה לדבר על מה גורם לנו לצאת החוצה כשיותר קשה, כשזה משהו שדורש מאיתנו מאמץ. מה אנחנו עושים בחיים והעסקים שלנו כשאנחנו רוצים לגרום לשינוי ואנחנו צריכים לעשות משהו שאנחנו לא רגילים אליו. אז אני יוצאת לים, אני יוצאת לחתירות, אני נהנית, אבל קר לי. אז המוטיבציה שלי לצאת היא, אני חושבת על כל הדברים הטובים שקורים לי תוך כדי שאני חותרת. דבר ראשון, כמו שאתם רואים את התהליך שלי לאורך זמן, הגוף שלי רזה, הוא התחטב. כשאני נכנסת לכושר, אני נושמת יותר טוב, אני הולכת למרחקים יותר גדולים, וגם לפעמים אני יכולה לרוץ. אבל מעבר לזה, השעה הזו זה השעה שלי של המדיטציה הכי מדהימה. זו השעה שבמשך היום זו השעה שמסדרת לי את כל היום במשך היום. זו השעה שאני חושבת מה יש לי לעשות. זו שעה שאני מנקה את הראש שלי מכל הדברים של האתמול. זו שעה שמכניסה לי שקט ושלווה, ואני חוזרת אחרי החתירה ממש ממש רגועה, וכמו שאתם רואים, עם חיוך ענק ענק על הפנים. אז אני רוצה לשאול אתכם, מה יגרום לכם לעשות את המאמץ הזה, לצאת מהמיטה ב-6 בבוקר, להגיע לים ב-7:10 ולחתור? עכשיו, זה המאמץ שלי, אבל מה המאמץ שלכם בחיים שלכם, בקריירה שלכם, בעסק שלכם, במערכות יחסים שלכם? אז זו שאלה למחשבה, ויהיה לנו את כל היום לחשוב עליה עד הווידאו הבא. אז שיהיה לכם יום טוב. כאן גלית רם מ-Go and Grow. נתראה בווידאו הבא. ביי!